בונז'ור לכן ולכם. נמצאת איתי אורלי, מנהלת תחום התזונה של אוסם נסטלה ומפעל בונז'ור. היי. היום אנחנו הולכות להכין כריך בלקני משגע. אז קודם כל, הכנתי פה אנטיפסטי, לקחתי פה חצי, לקחתי גמבה, חתכתי אותם, טיפה ספרי שמן, טיפה מלח, לתנור, סטו. יש לי כאן גם גבינה בולגרית. אני שמתי פה שכבה של פסטו שטיפה תרטיב לנו את הלחמניה. אנחנו מכינים כריך, אנחנו רוצים שזה בעצם יהיה ארוחה מלאה. מקור לחלבון, מקור לירקות והפחממה, פחממה מלאה. היתרון בקמח קוסמין מלא, בעצם הלחמניה שלנו, מכיל גם יותר חלבון. מות הגלוטן קצת יותר נמוכה, אז כאלה שיש להם איזושהי סבילות, יכולים ליהנות מלחמניה טעימה עם קמחים מלאים, אבל פחות גלוטן. היא רכה בטירוף. הגיע הזמן לטעום את הכריך הזה. ושם כך התכנסו. זה תיאבון.